מסכת סוכה דף מ"ד, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף מ"ד עמוד א', שבע שורות מלמעלה. אמר לאביי לרבה, מה ישנה לולב מערבה. ראינו בסוגיה הקודמת שלולב ניטל במקדש שבעה ובמדינה יום אחד, ומשחרה בית המקדש, התחיל רבן יוחנן בן זכאי שיהיה לולב ניטל במדינה כל שבעה זכר למקדש. לגבי ערבה, אנחנו אומרים שהערבה זה ניטל רק יום אחד היום בזמננו, זאת אומרת, ניטל כל שבעה רק על גבי הכהנים, רק הכהנים, אז זה תלוי אם הכהנים זה כהן אחד או הרבה כהנים, או אם זה תולים את זה על גבי המזבח, אז רק כהן אחד, ואם זה מקיפים בזה את המזבח, אז זה כמה, כהנים, אבל זה לא כולם, בכל אופן. בכל אופן, אנחנו עושים זכר למקדש, ערבה יום אחד. מה אנחנו עושים את זה? זה נקרא חבטת ערבה. מה זה חבטה? לבית שיטת רש"י, חבטת ערבה זה נענוע. על ידי דשא ראשונים, חבטת ערבה זה כמו שאנחנו עושים היום חבית חבית ולא בריך. אומרת הגמרא, אמר לאביי לרבה, מה ישנה לולב דאבדין אלי שבעה זכר למקדש, ומה ישנה ערבה דלא אבדין אלי שבעה זכר למקדש? למה לגבי לולב עושים שבעה ימי זכר למקדש, וערבה לא עושים שבעה ימי זכר למקדש? אמר לה, הואיל ואדם יוצא בו ידי חובתו בערבה שבה לולב. אומר, למה, מה אתה רוצה? כל שבעת הימים יש לך ערבה של הלולב, אז זה בסדר גמור, אז אתה יכול, אז אתה בעצם עושה שבעת ימים. אמר לה, האום משום לולב עוד כאביד לי. כשבן אדם לוקח את הערבה ביחד מלולב, לא ניכר שאתה לוקח את הערבה. ניכר שאתה לוקח את הלולב, כי אתה עושה את זה למעלה לולב. וכי אתה עמד כאן מגבלה באדר מגבלה, אומרת, ואם תרצה להגיד לי, אתה יודע מה? לא. אז מה שבאמת עושים, מגביעים את זה פעם אחת לשם לולב, ואחר כך מגביעים את זה פעם שנייה לשם ערבה, ואז זה ניכר הדבר הזה. נו, והם מעשים בכל יום. זה לא כעבדין האחר, והם מעשים בכל יום שלא עושים דבר כזה, שאנחנו עושים דבר כזה. אז אם כן, אנחנו רק לוקחים את זה פעם אחת. אמר רב זביד, נשמע דרבה, לולב דאורייתא אבדין לשבעה זכר למקדש. ערבה דרבנן לא אבדין לשבעה זכר למקדש. יש הבדל בין לולב לבין ערבה. לולב זה מדאורייתא, ולכן עושים שבעה זכר למקדש. ערבה זה מדרבנן, ולכן לא עושים את זה זכר למקדש. שואלת הגמרא, סליחה, סליחה. אומרת הגמרא, למען, לעלי בדמי ערבה זה דרבנן. אילי מלא אבא שאול. אמר ערבי נחל כתיב, שתיים, אחד ללולב ואחד למקדש. הכוונה היא כזאת, לכלל אנחנו ראינו שמחלוקת בדף למד ד' עמוד א' בין אבא שאול לבין רבנן. עלי בדי שיטת אבא שאול ערבי נחל, זאת אומרת, למה אמרנו את זה בלשון רבים? אחד ללולב ואחד לערבה שבמזבח. ועלי בדי רבנן ערבי נחל כדי להגיד לנו שכל הערבות כשרות, אפילו הערבות שלא גדלים בנחל. אז אם עלי בדי אבא שאול שאומר ערבי נחל, זה מדאורייתא, אז מה אתה רוצה? אמרת הגמרא, זה עלי בדי אבא שאול. שתיים, אחד לא אבחד למקדש. אילי רבנן, הלכת הגמירה לה. עלי בדי רבנן זה הלכה לא שם מסיני, ואם כן, הלכה לא שם מסיני זה גם כן מדאורייתא. דאמר רב אסי, אמר רב יוחנן, משום רבי נחוניה, איש בקעת בית חורתן. כל אלה גם, זה ראינו בדף דל. עשר נטיות ערבה בניסוח המים, הלכה לנושא מסיני, עשר נטיות כמו שאנחנו למדנו, שיש לך נטיות שהן קטנות עדיין, ואם הם נמצאים מפוזרים בתוך בית צאה בשווה, אז אפשר לחרוש את כל הבית צאה, אפילו בערב, עד ראש השנה של שנת השמיטה אפשר לחרוש, ולא צריך, כי הרי יש תוספת של שנת השמיטה, ואז הסברנו את זה כבר בדף למד ד'. וניסו, ערבה, זאת אומרת, ערבה זה ערבה שאנחנו מקיפים את המזבח, ואנחנו גם כן תולים את זה המזבח, וניסוח המים. הכוונה ניסוח המים בפסח, זה הלכה משה מסיני, זה מפה תורה זה מדאורייתא, אלא אמר רב זיד משמי דרב על אולב דאית בעיקר מהתורה בגבולין, עבדין אלי שבעה. הכוונה היא כזאת, היא זכר למקדש, אבל מכיוון שלגבי לולב יש בזה עיקר מהתורה בגבולין, למה הוא לקטם לכם ביום הראשון, וזה עיקר מהתורה בגבולין, לכן אנחנו עושים שבעה זכר למקדש. ערבה דלית לעיקר מן התורה בגבולין, לא עבדין אלי שבעה זכר למקדש. ערבה, הרי אין לזה בגבולין בכלל זכר מן התורה. כי הרי בגבולין אין ערבה בכלל, הערבה זה רק במזבח, ומכיוון שככה, אז לא עושים שבעה זכר למקדש. אומרת הגמרא, אמר יש לקיש, כהנים בעלי מומים נכנסים בין העולם ולמזבח כדי לצאת בערבה. אומר יש לקיש ובא ולהגיד ככה, שאם כהנים בעלי מומים, שהרי כהנים בעלי מומים לא יכולים להיכנס בין העולם ולמזבח, אבל במקרה כזה, מכיוון זה מדי רבנן, אז במקרה כזה שהם רוצים גם כן להקיף את המזבח בערבה, אז הם נכנסים בין העולם ולמזבח כדי לצאת בערבה. מיד זה שואלת הגמרא, אמר לרבי יוחנן, מי אמרה? שאומרת הגמרא ככה, כי הגמרא שואלת, הגמרא מבינה שמי אמר שזה חובה? ואתה אומר לצאת ידי חובה. ולכן הוא שואל, מי אמרה? וכי אמרת דבר כזה, שזה דבר כזה, זה חובה לעשות את זה? אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, מי אמרה? היו אמרה. היו אמר. אומרת הגמרא, רבי יוחנן בעצמו אמר שחייבים לעשות את הערבה. למה? דם הרב עשי אמר רבי יוחנן משומר נוכל איש ביקעת בית חורתן, עשר נטיות ערבה בניסוח המים, הלכה למשה מסיני, אז אם כן ערבה זה צריך לעשות, זה מדאורייתא. הכוונה הלכה למשה מסיני זה גם דאורייתא. אומרת הגמרא, אלא מי אמרה בנטילה דילמה בזקיפה? הכוונה כזאת, מי אמר לך שזה בנטילה? הכוונה שהכהנים צריכים לקחת את זה בידיים ולהקיף את המזבח, אולי בכלל בזקיפה, ואז מספיק אפילו כהן אחד שיעשה את זה.
מי אמר בבעלי מומים? דילמה בתמימים. מי אמר שבעלי מומים? אולי דווקא תמימים יכולים, ולא בעלי מומים. אומרת הגמרא, איתמר רבי יוחנן ורבי שוע בן לוי, אחד אמר ערבה יסוד נביאים, אחד אמר ערבה מנהג נביאים. מסביר על זה רש"י. כשאני אומר ערבה יסוד נביאים, זה הכוונה, זה תקנה של נביאים. כשאני אומר מנהג נביאים, אז אפילו אין בזה לא תסור, ומכיוון שככה, לא צריך לברך על זה. זה הנפקא מינה לגבי ברכה, כך אומר רש"י אצלנו. אומרת הגמרא, תסתיים דרבי יוחנן דאמר יסוד נביאים, תסתיים שאליבא דרבי יוחנן שהוא אומר שזה יסוד נביאים, דאמר רב אבהו, אמר רבי יוחנן ערבה יסוד נביאים הוא, תסתיים. רב אבהו, שהוא היה תלמידו של רבי יוחנן, אז הוא אמר שערבה זה יסוד נביאים, ואם כן תסתיים, שרבי יוחנן סובר שזה יסוד נביאים וצריך לברך על זה. אמר רב זרע לרב אבהו, מי אמר רבי יוחנן אחי? וכי רבי יוחנן אמר זה יסוד נביאים, ואמר רבי יוחנן משום רב נחוניה איש בקעת בית חורתן, 10 נטיות ערבה בניסוך המים, הלכה למשה מסיני. הרי אם זה הלכה למשה מסיני, זה לא נביאים, זה הלמם, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, השתמם כשעה חדה, הכוונה הוא נתפס ככה, זה שאלה טובה, אתה שואל אותי. אומרת הגמרא, ואמר שחום וחזרו ויסדו, הכוונה נשתכח, והנביאים הלכו וחזרו ויסדו את זה. אומרת הגמרא, מי אמר רבי יוחנן אחי? ואמר רבי יוחנן דלחון אמרי דלהונו. הגמרא מספרת במסכת בבא קמא דף קי"ז, שכשעלה רב כהנא לבבל, מבבל לארץ ישראל, אחרי שהוא רק בן אדם, אז בא רבי יוחנן ואמר, ארי עלה מברזיל, מברבל, אלי עלה מבבל, מה הכוונה? אז עכשיו הרב קנה, והוא שאל אותו את כל השאלות, ורב קנה עוד עלה על הכל. ואז רבי יוחנן אומר, דלחון אמרי, אני חשבתי שתורה נמצאת בארץ ישראל, אני רואה שזה נמצא בבבל, מה אתה רוצה להגיד שחום, למה? מחמת השכחה של הגלות, איזה שכחה של הגלות. הם עלו שם החרש והמסגר, זאת אומרת, על ידי, הרי היה שתי גלויות, זאת אומרת, גלו ב-7, גלו ב-8, גלו ב-18, גלו ב-19. אומרת הגמרא, אז בגלות הראשונה שגלו, קודם כל גלו החרש והמסגר, והם הגיעו ויסדו את עולם התורה בבבל, ואז כשכבר הגיעה הגלות הרצינית, אז כבר היה שם בשפע. וזה אומר, רבי יוחנן אומר שלא השתקעה תורה בגלות בבל, אומרת הגמרא, לא קשה, כאן במקדש, כאן בגבולים, והכוונה היא כזאת, במקדש, זה הלכה למשה מסיני. אבל בגבולין הכוונה, בקשר ארץ ישראל זה יסוד נביאים. וכן, אנחנו גם כן עושים את זה היום, אבל אנחנו נוהגים שזה מנהג נביאים, כי אנחנו אומרים חבית חבית ולא בריך, כמו שנראה לקמן בגמרא. אומרת הגמרא, אמר רב עמי, ערבה צריכה שיעור. כאן שצריכה שיעור, זה הכוונה היא ששיעור של כמה ערבות צריך לשים. זה לא, כי אנחנו נראה ברש"י, שרש"י אומר שיעור זה כלשהו. זאת אומרת, זה לא משנה איזה גודל. אמנם היו לוקחים מרוביות, גדולות והכל, אבל בעיקר הדין, ערבה זה כלשהו. ומה שאנחנו אמרנו בדף למד ג', זאת אומרת, מה שאנחנו אמרנו בדף למד ג', שצריך שלושה טפחים, אז שלושה טפחים זה דווקא לגבי הערבה של הלולב, אבל לא לגבי הערבה של החיבוט ערבות. ואין הניטלת, אז אמר רב עמי, דבר ראשון, ערבה צריכה שיעור. ואין הניטלת, ונסביר לכמה בגמרא כמה זה השיעור. ואין הניטלת אלה בפני עצמה. ואין אדם מצוי לדחוב אותו בערבה שבלולב. זאת אומרת, אתה צריך לקוח אותה בפני עצמה שיהיה ניכר המצווה של הערבה, ואתה לא יוצא לדחובה בערבה שבלולב. כיוון דאמר, שואת הגמרא מיד, כיוון דאמר, אמר, אינה ניתנת אלה בפני עצמה. פשיטא דאין אדם יוצא בערבה שבלולב. אני אומר לך, שרק ניתנת בפני עצמה. אז אם תשים את זה בלולב, מה זה יכול לעזור לי? אומרת הגמרא, לא, מה עוד את אימא אני מילי, איך דלא אגבה ועדר אגבה, אבל אגבה ועדר אגבה אימא לא רוא. זאת אומרת, הייתי אומרת דבר כזה. למה זה לא ניתן ביחד עם העברה של הלולב? כי אתה לוקח את הלולב פעם ראשונה, אתה מקיים מצוות לולב, אבל אחרי שכבר קיימת מצוות לולב פעם ראשונה, אתה תגביע את עוד הפעם, ואז תצא ידי חובה, ואז תצא ידי חובה, כמה שמעלן שאתה לא יכול לצאת ידי, כשאתה לא יכול לצאת ידי חובה. עכשיו, מסביר הזה רש"י, דאיקא הוכחה טובה, זאת אומרת שברגע שאני מקיים את זה פעם שנייה, אז יש הוכחה הרבה יותר גדולה. תוספות מביא לנו, לא שאסור ליטול את הערבה עם הלולב, זה לא מהירי, אלא באגיד, בהדה הדדי, הרי מה שאסור לעשות את זה, שזה אגוד אחד ביחד עם השני, אבל ביחד עם הלולב לכאורה מותר, אם זה לא אגוד. אומרת הגמרא, ורב חיסדא אמר רב יצחק, אומר אדם יוצא ידי חובתו בערבה שבלולב, הוא סובר שכן, בן אדם יכול לצאת ידי חובה בערבה שבלולב. שואלת הגמרא, בכמה שיעורה, כמה השיעור של הערבה, והכוונה היא כזאת, כמה ערבות לקחת? אמר רב נחמן שלוש בתי עלים לחים, הכוונה שלוש בדים, הכוונה שלוש ענפים שיש עליהם עלים לחים. ורב ששת אמר אפילו עלי אחד ובד אחד. הגמרא מבינה מה זה עלי אחד ובד אחד, הכוונה תיקח בד, הכוונה את הענף, בלי עלים, ולקח עלי בפני עצמו ותעשה מצוות ערבה. שואלת הגמרא מיד, עלי אחד ובד אחד צל כדעתך, תגיד לי מה זה, זה לא, הרי אם יש לך ערבה בלי עלי, זה מה זה שווה ועלי לבד, מה? אלא אם אפילו עלי אחד בבד אחד, הכוונה, אפילו אם יש לך בד, הכוונה ענף אחד, עם עלי אחד זה בסדר גמור. אומרת הגמרא, אמר אייבו, אייבו היה שם של חכם, הווה קאים לקמד רב אלעזר ברבי צדוק. והייתי ההוא גברא ערבה קמי. הייתי לפני רב אלעזר ברבי צדוק, והווה בן אדם אחד ערבה לפניו. שקי לקח את זה, חבית חבית ולא בריך. מסביר הזה רש"י, חבית חבית, הכוונה נענוע, לשון נענוע. הוא היה מנענע ולא מברך.
הרי אנחנו נוהגים, לפי שאר הראשונים, שחבית חבית הכוונה חופטים את זה על הקרקע, במקום שזה אינו מרוצף, אוקיי? ממשיכה על הגמרא ואומרת, כסבר מנהג נביאים, הוא סובר שזה מנהג נביאים, ואם זה מנהג נביאים, אז אפילו לא צריך ברכה, כמו שאנחנו ראינו בדף ממד עמוד א'. אומרת הגמרא, איבו וחזקיה בני ברתי דרב, איבו וחזקיה היו בני בנותיו של רב. אומרת הגמרא, הייתי ערבה לקמא דרב, חבית חבית ולא בריך, כסבר מנהג נביאים, אותו דבר גם לגבי רב, הוא סובר שזה מנהג נביאים. אומרת הגמרא, אמר איבו, אם כבר אנחנו מציעים באיבו, מספרים עוד סיפור. הבקעים לקמא דרב לזר ברבי צדוק, אתה לקמא וגבר, הגיע לפניו בן אדם, אמר לי, קריה תאית לי, הכוונה יש לי כפרים, בן אדם עשיר, קרמה אית לי, יש לי כרמים, זית אית לי, יש לי גם זיתים. ואתו בני קרייתה ומקשקשים בקרמיה ואוכלים בזיתיה. מדובר כאן בשנת השמיטה שמגיעים כל בני הכפרים והם עודרים את הזיתים והם אוכלים את עודרים את הכרמים והם אוכלים את הזיתים. אריך או לא אריך, האם זה טוב או לא טוב? ומה העניין? מכיוון שיש כאן פירות שביעית, אתה לא יכול לתת את השכר שלהם פירות שביעית, כי זה אפקר. אמר לי לא אריך. אומרת הגמרא, לא, זה לא טוב. הווה קשה בכלי, באזיל. מיד חזר בחזרה לפועלים שהם מגיעים, תפסיקו לאכול, תפסיקו לעבוד. כאילו רצה להתקיים. אמר קדו אביתי דרי בערה, עד 40 שנים. אני כבר נמצא 40 שנים באזור הזה. ולא חמיתי בר איניש מהלך באורחן דתקנן כדי. אומרת, לא ראיתי בן אדם שהולך בדרך ישרה, כמו הבן אדם הזה, שמיד הוא הפסיק את כל מה שנעשה. אומרת, הדר ואתי, חזר אליו וחזרה. ואמר לי, מה מעבד? מה אני אעשה עכשיו? זאת אומרת, כאן מדובר לכאורה, מה אני אעשה? זה הכוונה, מה אני אעשה עם הזיתים שעד עכשיו הם הורידו? אמר לי, אף כזאתה לחשוכיה. הכוונה, תפקיר את הזיתים לעניים. ואף על פי ששמיטה זה גם לעניים, גם לעשירים, אבל בעיקר, כמו שאנחנו ראינו, זה כדי שבאכלו עניי עמך, ויתרם תאכלו, יאכל חיית השדה, אז בעיקר זה תן את זה לעניים, תשתדל את זה לעניים. ותן פרית לקשקושה. הכוונה, תוציא כסף מהקשך ותשלם לאלה שעשו עדירה. לקשקושה קרמיים. שואלת דוגמה, בקשקושים ישר וכי מותר לעדור? ואת תניה, הברייתא אומרת, השביעית תשמטנה ונטשתה, תשמטנה מלקשקש, הכוונה, שמות שלא תוכל לעדור, ונטשתה מלסכל, לסכל הכוונה, אסור אפילו לקחת אבנים שנמצאים בקרם ולזרוק את זה החוצה. גם זה נקרא עבודת הקרקע. אומרת דוגמה, אמר רב עוקבא בר חמא, תרי קשקושיו, יש שתי סוגי עידור. אחד סתום מפילה ואחד עברו אילנה. הכוונה, אחד סתום מפילה, הכוונה לסתום בקעים. ומה הכוונה? כי הרבה פעמים שורשים עיגולים, אז אתה צריך לחסות את זה כדי שלא יתייבש האילן. ואחד, עברוי אילנה, הכוונה שאתה הופך את הקרקע ואז צריך לנשום יותר וזה משבח את הקרקע. עברוי אסור, עברוי אילנה אסור, סתום מפילה שערי. עברוי אילנה זה אסור, כי זה רק משבח את הדבר, אבל סתום מפילה זה לאוקמה, והכוונה זה רק כדי שלא ימות, אז זה יהיה מותר. אומרת הגמרא, אמר איבו משום רבי אלעזר ברבי צדוק, אל יהלך אדם בערבי שבתות יותר מגיעים לפרסאות. הכוונה היא כזאת, היא בן אדם שהולך לכיוון הבית שלו או האכסניה שלו. אם שילך, לא ילך יותר מגימל פרסאות. ואם הוא רואה שיש יותר מגימל פרסאות, שישבות במקום שלו ויתחיל להתארגן לארוחות שבת. אומרת הגמרא, ועכשיו ככה, מה הטעם בדבר? מסביר הזה רשי, לא. אומרת הגמרא, אמר רב כאן, לא אמר אני לביתה, אבל להושפי זה, אמר ידנה כי צמיך. הכוונה היא כזאת, זה כשאל תלך יותר משלוש פרסאות כשאתה צריך להגיע לבית שלך, למה? כי אם אתה תגיע לבית ברגע האחרון, יכול להיות שלא לא יכינו לך לאכול. תראה מה זה בזמנם, הם לא היו מצליחים, היה אוכל ממוספר, אתה יודע, אתה מגיע היום בבית של בן אדם, מה שמכינים לשבת אוכלים עד יום רביעי, אתה יודע, זה הכל. ואם זה עצ'ון, זורקים את זה מיד. אבל בכל אופן, אתה יודע, זה אומר, שמה, הם לא יכינו, ותתחיל להתעצבן עליהם, מה זה, איפה האוכל שלי? אומר לכן, אל תגיע הביתה, אבל אם אתה מגיע למקום שאתה צריך להתארח, ומילא אתה מסתמך על האוכל שלך ועל האוכל שלהם, אז אין לך מה להתעצבן עליהם. אומרת הגמרא, אז המים נקי צמיך, ואי כדי אמר רב כאן, אני לא צריך אלא אפילו לביתה, הכוונה היא כזאת. אפילו לבית שלך, שמה שאתה מוצא שם, אם מעט עם רב, אתה מסתבר ואתה אוכל. לאחסניה ודאי שאל תעשה. למה? כי באחסניה יכול להיות שתתקע בלי אוכל בכלל. אבל לבית שלך, גם לבית שלך, אל תגיע לשם כדי שלא יהיה מתיחות. אומרת הגמרא, אמר רב כהנא בדידיה ועובדה, ואפילו קסה דארסנה לא אשכחי. הכוונה, אני ראיתי, אני הגעתי פעם אחד הביתה, ואפילו לא היה לי את השניצל דגים מטוגנים ככה בדגים, משהו זה מאכל מאוד מאוד פשוט. ראינו במשנה מצוות לולב כיצד. עד עכשיו אנחנו אמרנו שהם היו סודרים את זה על גב האצטבה. הכוונה על האצטבאות, הכוונה זה שתי כאילו ספסלים שהם נמצאים בעזרת נשים. אומרת הגמרא, תנתן לקמד הרב נחמן סודרים על גג אצטבה, דיינו על הגג של האצטבה סודרים אותם. שואלת הגמרא מיד, אמר לי, מכיל לי יבשם הוא צריך, הרי היבש פסול.
אלא אם על גב היצטבא. אומרת הגמרא, מרב יהודה, הר הבית סטיו כפול היה, וסטיו לפנים מסטיו. הכוונה, סטיו כפול הכוונה היא כזאת, היה שתי שורות של ספסלים, וזה אחד בתוך השני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שנייה אחת. אוקיי. אוקיי, סוכה, עכשיו אנחנו מדברים לגבי דין שכר פסול ורווח חביר. סוכה שבחלקה אחד מסוכחת בשכר כשר, או בחלקה אחד מסוכחת בשכר פסול, או שאינה מסוכחת כלל. אם צד אחד שכר כשר, וצד שני או פסול או לא מסוכח, פעמים שכל הסוכה פסולה, פעמים שאין הסוכה נפסלת בכך, אלא שבמקומות מסוימים בסוכה אסור לשבת. לפעמים זה פוסל את כל הסוכה, לפעמים הכל כשר חוץ מאסור לשבת שמה, ופעמים שאפשר לשבת בכל הסוכה ואף תחת השכר פסול. עניין זה תלוי גם בגודל שטחה של הסוכה, אם זה המינימום 7x7. וכן יש חילוק בין אם הוא מסוכחת בחלקה בסכך פסול, לבין אם בחלקה אין סכך כלל, אלא אוויר. ופרטי דינים רבים מצויים בדבר הזה. כמו שאנחנו, בגלל שיש, אנחנו לא נבר, אבל ברעיון אנחנו אמרנו, סכך פסול זה עד 400. זה בצד של הסוכה, באמצע הסוכה זה 4 טפחים. אבל אוויר, 3 טפחים, כמו שאנחנו אמרנו. גם כאשר כל הסוכה מסוכחת בסכך כשר, אם במקום מסוים יש קירוי נוסף מעל הסוכה, ראו פסול, סכך שמתחתיו, ובין שמחמת כך, כל הסוכה נפסלת. והדבר מצוי שבסוכה שנמצאת על גבי מתחת למרפסת שמישהו, חלק כשר וחלק פסול. ודע שעל מנת להקיף את כל הנושא, יש צורך לעיין היטב בכל פרטי הדינים, כאשר מתעוררת שאלה וספק. בעניין זה יש לשאול שאלת חכם. אנחנו נדבר על הנושאים האלה בשיעורים הבאים, אבל לא לקחת את זה להלכה אם לא לומדים את זה כמו שצריך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.